לכל אלה שרצו לפגוש אותי אתמול במפגש בנס ציונה. עליתי, מיליתי את הרב-קו שלי ב-20 שקלים. עליתי לרכבת, כי אתם יודעים, אין לי תקציב. והאופניים שקיבלתי מהחברה שנתנה לי את האופניים ב-6,000 שקל, כי הם שמעו שאני סקילר. לא היה לי אוויר בגלגל האחורי, והם חשמליות ויורד גשם. ואז הגעתי לנס ציונה. היו שם 458 מיליון ילד. אבל לא יכלתי, כי היו כמה ילדים שהתחילו להתפרע ולפגוע בי, ולהגיד, אתה לא סקילר, יא בן זונה, יא שרמוטה, יא מניאק. אתם חושבים שאתם תפגעו בי? אתם לא תצליחו לנצח אותי. ולכל אלה שהגיעו בשביל לתמוך בי, אתמול, אני אוהב אתכם. תעשו לי לייק.